אתם צופים במבזק חדשות כללי שיביא לכם בכל פעם את החידושים והעדכונים שאתם חייבים לדעת בתחום החשוב ביותר לכולנו, בריאות המשפחה. והמשפחה, ליאור וולף, ראש אגף רפואה מקוונת בכללית, יכולה היום בעצם ליהנות משירות שנדמה כאילו נלקח מסרט עתידני. אצלנו בכללית, טל, זו לא עתידנות, זו מציאות של יום-יום. אנחנו מאפשרים לכל אחד לראות רופא מומחה בלי לצאת מהבית כשהמרפאה סגורה. ועל איך זה קורה בפועל, בואו נראה בכתבה שהכין צוות החדשות. הנה, את רואה כל האזור הזה אדום. יש לי כאבי גרון חזי וחום גבוה. אבל אני רוצה לראות את היד, את רואה הנקה. קשה להאמין, אבל מה שנראה כאילו נלקח מאיזה סרט עתידני, הפך בשבועות האחרונים למציאות עבור ישראלים רבים. יש אפשרות להראות לי את האזור הכואב? אני רואה באמת מאוד אדום ונפוח. היה סרט. אני שוכבת במיטה, מרגישה לא טוב. אחרי 20 דקות, הרופא מתקשר אליי, והוא רואה אותי, שומע אותי, וקיבלתי את התרופה שהייתי צריכה. כללית היא כיום הגוף הרפואי היחיד בישראל המאפשרת שירות רופא משפחה אונליין. אפסו, שלום, מדבר דוקטור בשארה. שבו משעה 8 בערב ועד חצות אפשר לראות רופא מבלי לצאת מהבית. לפני שבוע עשיתי טיפול שורש ואני לא יכולה לאכול, אני מצליחה רק לשתות. ליאל הייתה דלקת עיניים שהחריפה בערב ומצבו לא יכול היה, הוא מספר, לצאת מהבית. אתמול, 8 בערב, יש לי דלקת בעיניים כנראה. התקשרתי לכוכבית 2700. אני רואה רופא, ורופא רואה אותי. בדקנו וזה פשוט. שירות רופא משפחה אונליין של כללית, שלום, מדבר יאיר, במה אוכל לעזור? מתקשרים כוכבית 2700 למוקד כללית. רק תני לי מספר הזהות שלך. 209. משם נשלח קישור במסרון לחיצה אחת. והרופא רואה אתכם. ממש פשוט, הוא שלח לי אס-אמס עם לינק, הייתי צריכה לחוץ על הלינק, וזהו. הרופא חזר עליי אחרי כמה דקות. הוא אמר, התקרב למצלמה, הוא הסתכל לי בעצם בעיניים, הוא זיהה את הבעיה, הוא אמר, כנראה שיש לך דלקת. הוא נתן לי את הטיפול הראשוני שהיו נותנים לי במרם בכל מקרה. עשיתי את זה, עשיתי את זה בקלות. כל זה נעשה, ואני במיטה עם האייפון, בלי שנדרשתי לצאת במיטה. זה הכי קרוב לדבר אמיתי, אפשר לראות כל מיני פריחות על הגוף. לא רק זה, גם אני מתרשם מהחולה, איך הוא נושם, איך הוא מדבר. נכון, 39.5. שיחת וידאו זה הפתרון הטוב ביותר. בבדיקת צוות החדשות עולה שרק בכללית הרופא שעולה מול החולה בווידאו רואה נתונים אישיים מתוך התיק הרפואי האישי של המטופל. אני רואה שאין לך רגישויות לתרופות. יש לי מערכת קליקס שבעצם היסטוריה רפואית של בן אדם שאני יכולה לראות את, איזה מחלות יש לבן אדם. איריס עם תינוק על הידיים לבדה בבית הייתה בין הראשונות בארץ שהשתמשו בשירות שניתן אגב בחינם לגמרי. זהו, זה היה מדהים, תוך שתי דקות היא הסתכלה, נתנה את ההבחנה שלה, הילד נשאר בבית, אני נשארתי בבית. זה מענה במיוחד בשעות הערב, שיש אנשים שלא יכולים להתנייד. חסכתי לעצמי, להורים שלי, לבייביסיטר, דרכה מיותרת, וזה היה... מבחינתי היה פתרון מושלם. שלום, דוקטור בן דוד? כן. הרופאים שמעניקים את שירות רופא משפחה אונליין, זה החדר שאני עובדת ממנו, עושים זאת מהמקום הכי טבעי ונוח עבורם, הבית הפרטי שלהם. יפה. אוקיי, מה שאני יכולה לראות באמת שיש לך תפליט בלוע, דו צדדי על פני שני השקדים. תגיד, לא מפריע לך שאתה מקבל פה ייעוץ מרופאה שמעולם לא פגשה אותך ובכלל לא מכירה אותך? היא רואה אותי, היא רואה את התיק פתוח לפניה, אני מרגיש שהיא מכירה אותי. השירות עד עכשיו מוכיח את עצמו ב-100% מבחינה רפואית, יוצא מהכלל. והישראלים הם כבר למדו להכיר את השירות החדש וממהרים לבקש ממוקדני הכללית. מחר בכל זאת להיות בקשר עם רופאת משפחה שלך. רוצים לראות את הרופא בווידאו. מה, לא יכולתי לבקש יותר טיפול יותר מסור מזה. לראות רופא בלי לצאת מהבית, לגמרי, וממש במהירות. תרגיש טוב, דוד. רפואה שלמה. לילה טוב. ליאור, עושה רושם שאתה לא כל כך מופתע מהממצאים שהעלתה פה בדיקת צוות החדשות. לא, אני לא מופתע בכלל. זה פשוט נורא נוח לראות רופא בלי לצאת מהבית. אני מבינה שמדובר בשירות שהוא בלעדי לכללית, אבל חייבת לשאול אותך עד כמה הלקוחות הישראלים באמת יכולים להסתפק באבחון רפואי כשזה מגיע דרך וידאו צ'אט. טל, כמו שראית בכתבה, הלקוחות שלנו מצביעים בהמוניהם, בסמארטפונים ובטאבלטים. השיחה היא שיחה עם רופא משפחה מומחה, שרואה נתונים מתוך התיק הרפואי האישי שלך,
ואנחנו בהחלט יודעים מתי להגיד שאנחנו לא יכולים לתת מענה במרחב הווירטואלי ולהפנות אותך לרופא המשפחה למחרת בבוקר, או אם צריך, לחדר המיון כבר עכשיו. שנהיה בריאים. ליאור וולף, ראש אגף רפואה מקוונת בכללית, תודה רבה. ותודה רבה לכם שהייתם איתנו, להתראות במבזק חדשות כללית הבא.